שלום. פגשתי כמה אנשים שהצבא לא מוכן לגייס אותם. לא בגלל שהוא לא רוצה, פשוט אין לו מקום. יש כל כך הרבה אחוזי גיוס, למעלה מ-130 אחוזי גיוס, ויש אנשים שנמצאים בבית. דעו לכם, כל מי שנמצא בבית, אתה חייב להרגיש את עצמך מגויס עד הסוף. עד הסוף. החיילים נותנים את הנפש, תן גם אתה את הנפש. קשה לי כדי להתרכז בימים האלה, אבל אם אתה יושב בבית, תלמד תורה, תקרא תהילים, חוק לישראל, כמה שיותר מסירות, נפש, אלימות, תורה, בתקופה הזאת, זה ממש אם אנוכי בצרה. דעו לכם, עם ישראל צריך את כוחות הרוח. בלי כוחות הרוח לא מנצחים. בזכות דוד שיושב ועוסק בתורה, יואב ונצח למלחמה. אתם שנמצאים בבית, יש לכם את האפשרות, גברים, נשים, ילדים, ודאי אברכים, צריכים לעשות כל מאמץ בימים האלה להקדיש גם לעזור לאחרים, אבל כן, גם לשבת ללמוד תורה. לימוד תורה הוא קריטי, קריטי, קריטי. אני ממש אומר לכם, כמו שהם שם מתאמצים, אתם תתאמצו בבית, וביחד, ביחד ננצח. חזקו ואמצו.